למישהו יש ניחוש איפה זה מצולם? בעולם, תחשבו מערבה. כביש אחד, יפה, and we have a winner. אז כביש אחד, קליפורניה, מי מכם, מכן שהיו שם, אתם יכולים לנסוע בסבבה, הדרך ברורה, האוקיינוס מנצנץ, ואז out of nowhere, ומי מכם שהיה שם זה באמת out of nowhere, פתאום נכנסים לסמיכת ערפל ענן מאוד מאוד סמיכה. איך זה יכול להרגיש? חוסר ודאות. זה מלחיץ, זה באמת מלחיץ, כי לא רואים, פשוט לא רואים, וזה באמת הרבה פעמים צוקים ממש גבוהים. אני אשתמש במטאפורה הזאת, אני בטוחה מי מכם שמנהלים ומנהלות בעצמכם, ואני משערת שרובנו תומכים במנהלים, המעבר מ-individual contributor למנהל, מלהיות מנהלת למנהלת בחירה יותר, הרבה פעמים זאת התחושה שאני לא רואה את הדרך, אני לא יודעת מה מנגנוני התמיכה שיש לי, ואיפה הגדרות, ואיך זה נראה שם למעלה, ואיך מטפסים נמצאים שם. בעצם התפקיד שלנו, כפי שאנחנו רואים בריסקיפייד, ואני משערת שגם אתם כקהילה, אחד מהתפקידים שלנו זה לעזור למנהלים to lift the fog, ולראות אנה הם באים ואיזה מערכות תמיכה יש להם. הרבה פעמים, בקליפורניה לפחות, כשהערפל עולה, רואים את זה, אז לא זה מה שאנחנו רוצים, ובלי ערפל לפעמים גם רואים את זה, שגם את זה אנחנו לא רוצים, ובעצם אנחנו רוצים לעזור למנהלים לראות מה מצופה ממני, איפה הדרך ואיך אני מגיעה לשם, ועל זה אני רוצה לדבר היום. אני ורד עצמון, אני מנהלת את ה-Learning and Development בריסקיפייד, לפני כן עבדתי בפאלו אלטו נטוורקס בקליפורניה, שם חייתי ברילוקיישן 5 שנים, רילוקיישן שעבדתי קשה כדי שהוא יקרה, ואני מאוד שמחה שהוא קרה. עבדתי שם ב-EMC בקליפורניה, ולפני כן ב-EMC בישראל. קצת אמדוקס, קומברס, בימים לפני שכל מיני מנכלים שלהם ברחו לנמיביה הזה, נכון? שהוא מרשויות החוק. אני מתה על טיולים, אני רוכבת על אופני ערים, ואני מאוד מאוד אוהבת מוזיקה, אולי נתראה באינדי נגב. יש לי מלאי, הוא 3 ילדים, בעל אחד, 2 חתולים ותרנגולת. אם זה היה תלוי בי, זה היה נגמר לפני התרנגולת, והיה נגמר בכלב, אבל עוד לא הצלחתי לגרום לזה לקרות. זאת תמונה שתמיד נורא מצחיקה אותי, אנחנו רצינו להרוג אחד את השני, אבל ככה נראינו ביום לפני שטסנו לקליפורניה, מאז קצת גדלנו. אז שמעתם על ריסקיפייד, זה אנחנו, ה-L&D, בצוות הגדרנו את המישן שלנו, ובמסגרת העבודה הרבה והמגוונת שאנחנו עושים, מי פה מהצוות שלי? הצוות המאמם? לירון, כל כך הרבה את עשית, ובטח. אז באמת, עם צוות מאמם וגם מישהי בניו יורק, אנחנו עושים לא מעט, והיום ספציפית אני אשמח לדבר איתכם על פיתוח עובדים אצלנו, פיתוח מנהלים. אני משערת שלא צריך לשכנע אתכם למה פיתוח מנהלים זה חשוב, ועד כמה התפקיד של מנהלים הוא קריטי. אחד מהמחקרים שמעידים על כך, אם אתם לא מכירים, כדאי לכם לעשות גוגל, גלאפ פעם בכמה שנים עושים מטה מחקר על 2,700,000 עובדים שהשתתפו, אז זה טוב להביא דאטה אם צריך לשכנע הנהלות בחירות. אצלנו הצורך, אני משערת כמו בהרבה חברות אחרות, the company kind of outgrew its managers. המנהלים מוצאים את עצמם ומוצאות את עצמם, מנהלים מורכבות כפי שהם לא ניהלו קודם, צוותים בגודל שהם לא ניהלו קודם, ובעצם הערפל עלול להגיע. וזה משפט שאני מאוד אוהבת, speaking of ערפל, הוא לא שלי, הוא של מרקוס בקינגהם, אני מאוד מאמינה בו, clarity is the antidote for anxiety, I'm not sure it's the antidote, אבל it's a good antidote, ואנחנו רוצים לעזור למנהלים ומנהלות שלנו להבין מה מצופה מהם. ומבחינתי, כמעט כמו מנטרה, אפשר לחזור על השאלות האלו ולראות אם אנחנו יכולים לעזור למנהלים לענות עליהם, של what is expected of me as a manager, how am I doing, and how can I develop my skills. אלה השאלות שהנחו אותנו בלבנות את הגישה ההוליסטית שלנו לפיתוח מנהלים. אז בעצם אנחנו יכולים להסתכל על זה כמו עלי כותרת, כשבריסקיפייד התשובה לכל אחת מהשאלות האלו דרך managing at Riskified framework, שאני מיד אדבר על כל אחד מהעלים הללו, אנחנו מבהירים את role expectations, דרך upward feedback ו-engagement survey ו-performance reviews, אנחנו נותנים חיווי ו-feedback למנהלים, גם qualitative וגם quantitative, על how am I doing,
ודרך רודמאפ שאני מיד אראה אותו, אנחנו עוזרים להם לפתח את הסקילס שלהם. אז שוב, תחשבו על שלושת השאלות האלו, וזה מה שמנחה אותנו. בעצם, managing at riskified framework. לפני שנה וחצי בערך, יצאנו למסע קצר, להבין, כשאנחנו אומרים ניהול למה אנחנו מתכוונים. עכשיו, ברור שאין הבדלים עצומים בין חברה לחברה, אבל כל חברה יש לה את הניואנסס שלה, ואני חושבת שגם יש ערך בלהגדיר את זה בשפה שלנו, עם המנהלים והמנהלות שלנו. אז ראיינו כ-20 מנהלים בסייטים שונים, levels שונים, departments שונים, בעצם יצרנו framework, כשהשאלה היא, when you think about or you see excellence in management, what do you see? ועשינו אינטגרציה, קיבלנו input, עשינו סדנה עם HR business partners, בכלל כל מה שאני מראה פה זה בעבודה מאוד מאוד צמודה שלנו ושל HR business partners, אני מאמינה שהשותפות הזאת, כאילו, L&D, OD, לא יכולים להצליח בלי HR Business Partners, ו-HR Business Partners, אני מאמינה שהם מצליחים ומצליחות יותר עם שותפות טובה שעובדת עם הפונקציות שלנו. לקחנו את ה-Operating Principles שלנו, שזה העיגול, 10 דברים שכתובים מבחוץ, ובעצם שמנו את הציפיות השונות על 3 מעגלים, על 3 פריזמות, של Managing Self, Managing in the Team, Managing in the Organization, זה לא המצאה שלנו, קורן פרי מסתכלים על מעגלים כאלה ועוד חברות מחקר וייעוץ אחרות. אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל אני רק אראה שנוצרו בעצם 3 מעגלים, שלכל אחד מהם יש התנהגויות מצופות שאנחנו מעבירים למנהלים שלנו. הפריימורק הזה is feeding our development programs, וגם מנהלים פוגשים אותו, כאשר אם אני מנהלת, נגיד שם, נגיד יובל, נגיד אם אני מנהלת יובל, כשאני כמנהלת של מנהל כותבת עליו ונותנת לו פידבק פעמיים בשנה, וגם לאורך השנה אני מתבקשת, וזה עשיתי סקרינשוט בכוונה להיות עד כמה קונקרטית שאפשר, להראות לכם תכלס, זה סקרינשוט מבוב, אנחנו מחליפים דרך אגב את בוב לסקסס פקטורס, אנחנו מנהלים ומנהלות מתבקשים להתייחס ל-Managing at Riskified Framework, when I give feedback to the managers that I manage. עוד מקום שאנחנו פוגשים את זה בארגון, ואני לא באתי פה כדי לעבור על המלל, רק כדי שתראו, זה ממש copy-paste ממסמך עבודה של ה-interviewers שלנו. בעצם כשיצרנו את הפריימורק הזה, אז עבדנו עם ה-hiring team שלנו, לדייק, לעדכן את, סליחה, את השאלות שאנחנו משמשים בהן, כשאנחנו מראיינים מנהלים ומנהלות, כדי שיהיו aligned ל-managing self, managing in the team, managing in the organization. אז זה ככה, לכותרת הראשון. אני כמובן נשאיר בסוף קצת זמן לשאלות. הלכותרת השני, להזכיר לכם, אמור לעזור לי לענות על how am I doing. אז אנחנו עושים פעמיים בשנה, יש touch point, יש 4 פעמים בשנה של touch point של to give and receive feedback. פעמיים בשנה יש למנהלים ולמנהלות שלנו אפשרות לקבל פידבק ישיר על עצמי, על how am I doing. אז במאי אנחנו עושים upward feedback, עשינו השנה פעם שנייה. עובד מצוין, וכמובן אנונימי, culture amp, פלטפורמה שאנחנו עובדים איתה וממליצים עליה מאוד. 21 שאלות של כל עובד ועובדת יכולים לתת מענה למנהלים, למנהל או מנהלת הישירים שלהם. ב-engagement survey, שזה סקר יותר גדול, שקורה באוקטובר, יש section של 10 שאלות על המנהל הישיר, או המנהלת, ואז מנהלים יכולים לראות over time, גם את הטרנד שלהם. זאת אומרת, יש שאלות שחופפות בין ה-engagement survey ל-upward feedback, וב-upward feedback גם השאלות, אנחנו משתדלים לא לעשות מהפכות בשאלות, כדי שאני אוכל לייצר איזשהו דייטאבייס לעצמי כמנהלת, וגם לנו כארגון. פעם ראשונה השנה שאפשרנו, אמרנו, נאפשר למנהלים בהנחה שחשבנו שהם mature enough, בעצם הדרכנו אותם ואפשרנו להם לצרוך, בתקווה לא לצרוח, אבל לצרוך את התוצאות בעצמם, והדרכנו אותם והם נכנסו בעצמם למערכת, עשינו הדרכה טכנית קטנה, אבל בעיקר הדרכה מנטלית נקרא לזה, של איך לראות תוצאות בעצמי, כשלא בהכרח מישהו יושב, או בהכרח לא יושב לידי מישהו שעוזר לי לעבד אותן. ואחר כך HR Business Partners כמובן ישבו ועזרו למנהלים ולמנהלות to create an action plan, אבל עצם קודם הריפורט, ו אנחנו יודעים שלא תמיד בריפורט אני רואה דברים שאני שמחה בכך לראות אותם. והפרפורמנס ריוויו שציינתי קודם, גם הוא כמובן נותן לי חיווי כמנהלת על how am I doing. וזה משהו שהמנהלים נותן להם ערך מאוד משמעותי, וזה פידבק מאוד חיובי שאנחנו מקבלים מהם על עצם זה שיש להם את ה-two touch points הללו. עליה הכותרת השלישי,
של how can I develop my managerial skills, אז יש לנו roadmap די משמעותי, אז אני לא אדבר על כל הדברים פה, אבל תסתכלו שנייה, ואחר כך מי מכן, מכן שירצו לשאול עוד שאלות, אני אשמח, אני אשאר פה בסוף למינגלינג, אני אוכל לשתות יותר יין ממה ששתיתי. אז כזה תסתכלו, ואני רוצה על חלק מהדברים לתת טיפה פרטים. אז managers orientation, וכמובן אין הכוונה שתקראו את הפרטים פה, אבל רק כדי להראות לכם שוב, במיטאפ שלנו רצינו, וגם תראו את זה אצל הדוברים אחרים, להביא דברים מאוד, כאילו, when the rubber meets the road, כאילו, איך הדברים נראים. אז כל מנהל ומנהלת, whether hired or promoted, ברגע שמנהל או מנהלת חדשים בארגון, הם מקבלים אחרי כשישה שבועות איש, מייל שמזמין אותם למנג'ר אוריינטיישן, זה סשן של 90 דקות, בהתחלה זה היה שני סשנים של שעתיים, לאט לאט למדנו, צמצמנו, דייקנו, היום זה סשן של שעתיים, וחדי וחדות העין מביניכם יכולים לראות שאנחנו מבקשים הם לעשות e-learning כ-prerequisite, שזה פעם שנייה שאנחנו עושים את זה וזה עובד ממש טוב, ואותו יובל מסתורי שכתבתי עליו פידבק קודם, אז בנה מודג'ול, בעצם הבנו שחלק משמעותי מהאינפורמציה שאנחנו נותנים שם יכול להיות ב-e-learning, ויש לנו צוות learning technologies שמייצר e-learning, גם מייצר e-learning, מייצר עוד דברים. אז בעצם הוצאנו את האינפורמציה לתוך מודול של כ-20 דקות, ואז מה שאפשר לנו שהסשן של 90 דקות שהוא instructor-led, וירטואלי, גלובלי, מאפשר שיח. אז זה, עשיתי סקרינשוט מסשן שהיה באמת, מי מכם, אם אתם לא מכירים, ג'אמבורד, כלי סופר פשוט של, של G Suite, של גוגל, אחלה כלי לשחק עם סטיקי נוטס, ופה ביקשנו, חילקנו אותם ל-breakout rooms, והם ביקשנו מהם לעשות best practices מהניסיון שלהם, או כעובדים או כמנהלים כבר, על effective one-on-ones ו-meetings, וזה היה מקסים. זאת אומרת, הם לומדים אחד מהשני, ואנחנו יודעים שהלמידה אחד מהשני, אחד מהדברים הכי משמעותיים למנהלים, לעובדים בכלל ולמנהלים בפרט. MAP זה ה-Manager Accelerator Program, אחרי שאני עברתי אוריינטציה, אחרי כ-4-5 חודשים שאני מנהלת, בכוונה כדי שיהיה לי קצת בשר להביא דילמות, ואפילו יש לי תהייה אם זה לא מוקדם מדי, ואולי אנחנו צריכים טיפה לאחר את זה, כלומר, להרחיק את זה בזמן. אנחנו מזמינים אותם לסשן, להדרכה משמעותית, שאותה אנחנו, את מה שהראיתי, הרבה מהדברים שאנחנו עושים, אנחנו בונים בעצמנו, זה משהו שאנחנו בנינו עם שתי מנחות חיצוניות, עם מאיה רן, סליחה, עם דפנה רן מאיה לחמי, ועם מאיה צ'צ'יק ממאיה צ'צ'יק. שתי מנחות שעושות עבודה מצוינת, הפידבקים מעולים, סשן של הדרכה של 6 מפגשים, followed by 2 מפגשי peer learning, והפידבקים מצוינים, אני קצת אחלוק פידבק אחר כך. אבל זה management fundamentals, בעוד orientation זה אינפורמציה של what are you here to do, זה skill development, והרבה עבודה אינטראקטיבית וסימולציות ומשחקי תפקידים, וכל סשן, כל פרוגרם כזה מלווה על ידי HR business partner שיושבת בחדר, או בווירטואלי או בפיזי, ומביאה את הכל בקוף הארגוני והאישי שלה והמקצועי שלה, שמלווה את התוכנית. פתרון נוסף שאנחנו נותנים בעוד התוכניות שתיארתי קודם, הן נותנות תמיכה לקבוצה, פה תמיכה אינדיבידואלית. אני יודעת שחלק מהארגונים עובדים עם growth space, פלטפורמה מצוינת שאנחנו מאוד מרוצים מהעבודה איתם, גם לקואוצ'ינג, גם למנטורינג. אני יודעת שיש ארגונים שמציעים את זה כ-open to all, אנחנו עושים את זה באופן סלקטיבי, HR business partners עם business leaders, בוחרים ובוחרות את האנשים שאנחנו רוצים לעזור להם עוד יותר לגדול, זה לחלוטין לא performance fixing, זה להפך, מנהלים מצליחים ומנהלות מצליחות שאנחנו רוצים לעזור להם עוד יותר להצליח. אז זה משהו שעובד מצוין. השקף הזה, שוב, לא כי רציתי להציג את התוכן, אלא רק סקרינשוט ממסמך עבודה שלנו ושל HR business partners, שמתאר את התהליך שבו אנחנו משתמשים כשאנחנו עושים את האינטייק עם העובדים, כדי לוודא שהם committed, אז זה ככה סקרינשוט ממסמך עבודה שלנו. דבר אחרון בהקשר של ה-development offering, ואז אני קצת אתן עוד
כמה מסקנות. עוד לא פיצחנו leadership development במובן של פיתוח מנהלים בכירים יותר. יש לנו כבר מכונה שעובדת, מכונה משומנת שעובדת ממש טוב למנהלים, שלא משנה, גם אם אני אקרא דירקטור, אם אני מנהלת צוות, אם אני מנהלת individual contributors, אני אלך לאוריינטציה ואני אלך למאפ. אם אני מנהלת מנהלים בכירים יותר, אני אבוא לאוריינטציה, אין לנו עוד פרוגרם שהוא רץ, כזה פרוגרם ongoing. However, אני כן רוצה להציג את זה לפני שנה, ל-go-to-market ספציפית, ל-leadership team של go-to-market. העברתי בקו עם מנחה חיצונית, זו תוכנית שאני מאוד מאוד אוהבת וממליצה עליה, אם אתם לא מכירים, אני אשמח גם לתת עליה פרטים אחר כך. The leadership challenge, צריך להיות certified להעביר אותה, אבל יש גם אפשר להביא מנחים מבחוץ, והיא מקסימה ומהממת, היא מתחילה ב-360, והיא data-driven, והיא בעצם מלמדת, עוזרת senior leaders למצוא את הכל בקוף האותנטי שלהם סביב חמשת ה-leadership capabilities הללו, וזה באמת תוכנית מהממת. מה אנחנו שומעים מהמנהלים עד כה, and how can we measure impact? אז הפידבק באופן כמעט מלא הוא מצוין, הוא לא היה מצוין בהתחלה, בטח לא בימי קורונה, שכל התוכניות הווירטואליות לקח לנו הרבה זמן to get things to the right place. זה פידבק מדירקטורית מפיתוח שהגיע מארגונים ככה well established, ובמיוחד שמחנו לקבל ממנה את הפידבק הזה על פיתוח עובדים בכלל ועל פיתוח מנהלים בפרט. אנחנו משקיעים בזה, כמו שאתם רואים, הרבה מחשבה וזמן. אותו מאפ שציינתי, אז שוב, בגלל שזה well old machine, אנחנו נוגעים בהמון מנהלים, ואנחנו ממשיכים איתם את הלמידה, אנחנו נמשיך איתם עכשיו peer learning groups, גם בארץ וגם במקומות גלובליים בעולם, זה אחד מהפידבק. שוב, 4.6, זה מהמם, לקח לנו זמן להגיע אליו, לקחנו ככה דרך לדייק ולעשות את זה, וזה שהקורונה, טפו-טפו, די איננה, מאוד שיפר את האפקטיביות. Growth space, מתוך המערכת, יש להם דשבורד נאה, הוא לא היה כל כך נאה בעבר, היום הוא ממש נאה, וזה דרך מאוד טובה לראות שוב את האימפקט, כפי שהמנהלים המשתתפים עצמם מעידים עליו. And lastly, זה תוצאות אחרונות של ה-upward feedback, הכלל ארגוני, והוא נמצא במגמת עלייה מה-upward feedback של שנה שעברה, וגם בסקשן של המנהלים של ה- managers, גם שם אנחנו רואים מגמת עלייה, לא שמנו לנו איזה יעד שאנחנו צריכים לעלות, כי כמובן זה לא causality, כן? אנחנו לא יכולים להגיד ש-if then, אבל אנחנו מאמינים שאנחנו תורמים to move the needle and hope, ובמקרה הזה it moved up. הכל, אני רוצה כמובן לחדד שבמיטאפ הזה אנחנו באנו להציג winning solutions, אנחנו לא באים להראות, להבדיל, it's not a fuck-up night, right? אז תזכרו שיש מלא challenges ומלא בעיות ואתגרים והכל, אבל במקרה הזה, אנחנו באמת במיטאפ הזה בחרנו להציג את הדברים שעובדים, אבל תזכרו שיש מלא דברים מאחורי הקלעים או לפני הקלעים שלא עובדים. במקרה, יש לא מעט challenges ו-still things we want to do, אז I highlighted a few, a framework לא מעודק עדיין, ואנחנו צריכים להדק אותה, לקצר אותה, כדי שהיא גם תהיה integral part of management. We need to make the learning stick better. איך אנחנו מייצרים insights יותר טובים שמחברים בין הפעילות הזאת לאימפקט של הפעילות הזאת. יש לנו חלק stats, אבל זה עוד לא במקום. ואני אסיים בשאלה שככה, מדי פעם אנחנו שואלים אותה, שאלה פילוסופית במקרה הזה על upward feedback, אבל בכלל, האם להשתמש בכלים כאלה to assess managers, או להשאיר אותם את upward feedback, למשל, ככלי שהוא יותר insightful for me as a manager, and for my manager to give me feedback, אבל זה לא שאנחנו holding managers accountable על זה שהם קיבלו ציון נמוך, או ציונים שהולכים, כלומר, אנחנו לא משתמשים בזה to truly assess, by design. זהו, ככה בוויש, ואם יש למישהו שאלה, אמרו לי לסיים כמו שצריך, אז תודה, החלק הזה יסתיים, כי אחר כך זה מצולם, תודה רבה.